ג'יגנטו והדינוזאורים, מיד בערוץ דיסני ג'וניור. רגע של שיר בערוץ דיסני ג'וניור. תמיד זה מעט מפחיד כשזאת הפעם הראשונה שלך. נעזור כאן לך ללמוד, אנחנו כאן בשבילך, אנחנו כאן בשבילך. תנסי לקפוץ, נתכופף ואז מיד יתיישר, נקפוץ. תשתמשי בזנב שלך, מתחילים נמוך בשביל לעלות גבוה. קדימה! אוו, נלמד אותך לקפוץ, כן, וגם את תדעי לקפוץ. אוו, נלמד אותך לקפוץ, כן, וגם את תדעי לקפוץ. חזק את השמיים, נקפוץ חזק את השמיים, ונרחף מעל המים, נקפוץ חזק אל השמיים. אולי אתם רוצים לצאת החוצה לשחק? לשחק עם חברים טובים. בחיים לא שיחקתי בכדורסל תרנגולות, אבל פשוט כמה קשה זה יכול להיות. אופסי. תפסתי, אתה תופס. תוכל לשחק בתפוח אדמה חבר הכי טוב. או קביצות צפרדעון הכי טובות. לך לשחק בקרוסלה בזמן שנחכה. חבובותה, עכשיו בערוץ דיסני ג'וניור. אי שם בארץ פראית וחוקה,